הרב שלך עשה למענך הכל. הציל אותך, דיבר איתך, עזר לך, חיבק אותך, הערך אותך. היה שם לשמוע את הכאב שלך. אז פעם אחד אמר מילה שלא התאימה לך. אמר איזה משהו שלא כל כך היה נשמע לך. אמר איזה משהו שלא כל כך אהבת. עשה איזה פעולה שלא כל כך הסכמת. אז מה, אתה מוחק אותו? איפה מה שהיה לפני? איפה כל הטובות? איפה כל החיבוקים? איפה כל המילים? איפה כל השיחות? איפה כל ההשקעה? איפה כל האהבה? ברגע נמחקה, יקפוי טובה. אתה יכול לקוס על אמא שלך שמתנהגת לא בסדר. אתה יכול לקוס על אבא שלך שמתנהג לא בסדר. אתה יכול לקוס עליהם אולי שבצדק. אבל אל תהיה כפוי טובה. אל תשכח לעולם מה שעשו למענך. מה שאף אחד לא עשה שם. מה שאף אחד לא היה שם. הם היו שם בשבילך. לעולם שלא תהיה כפוי טובה. ילד שיודע להגיד תודה רבה זה ילד מחונך, זה ילד מטורבט, זה ילד מסור, זה ילד מקודש. ילד שמקבל טובות ולא אומר תודה זה ילד מקולקל, ילד ארור, ילד מקולל. כמה צריך ללמד את הילדים להכיר טובה? כמה צריכים אנחנו בתור בוגרים להכיר טובה? כמה אנחנו צריכים להגיד תודה רבה אחד לשני? אף פעם אל תשכח שעשו לך טובה. אפילו פעם אחת עשו לך, אל תשכח לעולם. כמה צריך להתחזק בזה? כמה צריך להתחזק בזה? זו מידה שאני אומר לכם, צריך להתחזק בה מאוד מאוד מאוד. כי לצערי הדור הזה הם כפוי טובה. וכפויי טובה יש להם עונש גדול מאוד. לא תמוש רע מביתם, הרע לא יוצא לו מהבית. הוא לא שומע בשורה טובה בבית. גם יש בשורה טובה, על הבשורה הטובה שלנו שלהם 10 בשורות רעות. אתה רואה בן אדם בא אליי ואומר לי, חסום אצלי, סגור אצלי, חסום אצלי, סגור אצלי, לא הולך לי, תקוע לי, סגור אצלי. תבדוק איפה אתה כפוי טובה. תבדוק איפה עשו לך טוב וחזרת רע. כמה אנשים כאלה יש שהם מסתובבים בעולם בינינו. עשו להם טוב וחזירו רע. מישהו החזיר אתכם בתשובה? אל תשכחו לו אף פעם. מישהו פעם אחד הציל אותך מכאב בלב? אל תשכח לו אף פעם. מישהו פעם עזר לך שלא היה לך? אל תשכח לו את זה אף פעם. מישהו פעם השלים לך איפה שהיה חסר לך? אל תשכח לו אף פעם. מישהו פעם נתן לך מקום לישון אצלו? אל תשכח לו אף פעם. מישהו פעם אפילו הלווה לך את הרכב שלו, אמר לך כך שיהיה לך ללילה, ליום, תחזיר לי בערב? אל תשכח לו אף פעם. כי תדעו לכם, לצערי יש אנשים עם כיפה, עם זקן, עם כיסוי ראש, עם פאות, עם סמלות, חציות, שאולי נראים דתיים, אולי נראים חרדים, אולי נראים בני אדם מלאכים, בין חילונים, בין דתיים, בין חרדים, בין רחוקים, בין קרובים, בין גברים, בין נשים. הקדוש ברוך הוא אומר, אין מצב שהם יהודים. אם עשו להם טוב, והם החזירו רע. אם עשו להם טוב, ואין להם תודה. אם הטיבו איתם, והם משיבים רעה תחת טובה. אין מצב שזה מהעם שלי. כי העם שלי זה אנשים שאומרים תודה. זה אנשים שלא שוכחים שום טובה. זה עם ישראל. זה עם יהודי. עשו לך טוב, אל תשכח. אף פעם. זה כל התורה שלנו. כמה אני יודע שגדי יטיב לבני אדם. כמה פעמים שמעתי מאנשים, גדי עזר לי. גדי עזר לי. גדי יש לו לב גדול. כמה פעמים שמעתי את גדי אומר לאנשים, אני לא אשכח שהאור עזר לי. בזכותו אני כאן. אם לא הוא, לא הייתי כאן. כמה הכרת הטוב. אתם יודעים, אנשים כמו גדי בעולם הזה יכולים לרדת ולעלות. לעלות, לרדת. לרדת, לעלות. גם אם יהיו הכי למטה, הקדוש ברוך הוא יעלה אותם בחזרה למעלה. רק בגלל דבר אחד. כי מי שמכיר טובה, הקדוש ברוך הוא לא שוכח ממנו. אבל מי שכפוי טובה, הקדוש ברוך הוא שוכח ממנו. וכשהקדוש ברוך הוא שוכח ממנו, אם הוא נופל, הוא מתרסק. הוא לא קם יותר. תזכרו את זה.